آدم باید میسوهای کلام میده نگوه و در گوه برولان به در این ادم به وجه میسوهای میده که باید چی چه میسوهای کلام پایت اون طرح میده که خودم حاضر دین خوندیم و خوش میسوهایی که میده چند میسوه میده چه بای سی پشتن بغیر سی سو میسته همین سی سون کتید بیتانی خوزیر اولا عبات خری سی سید تو خودش تو سیزده میصحبه تو پشت گشتی تاکر جان میصحبتایی برو رم کتید کسا جلیم تو نیز نایم جرکه میگیم مایکه اکی هاش سید پوش اصلا اگر مایکه باری سی سید چورتا باید داری جان خلاص پروسته همو ایش امسیبه کنفل تابل میتونم چکم اگه تونم شتا باید نبلو Приятно, удобно. Это хорошо, удобно. А вот проблема будет там наверху. Чего сидеть на почте? Только они знали, что на почте есть проблема. Но ходят тут уже. Тоже бьешь там? Хай так и стать бьет. Вам вчера пересядь там, где ярко. Завтра его закрою. Окей. Поэтому там дано больше агар, чеки тура гуфте боя, то амина бежа бери. Банафи мог бы гей, тура. Тура банафи мог бы гей, что ли мисо дано бречи дам зубе. Че азов тям? Не. Мам я хам кем мисо я ту бежа бери, мутра бе ту фишман шите бахра бери ту. Лекин бенезре ту мисо я тума бе бе این تیزلا شما اونجا بچه کتی کم من ری به خنانیا چه میگون؟ ری به خنانیا ها؟ شتو تیزلا ایتا ناش تیکو نیه نی تکوی نازه ایسی پاپا ناس او بجاید پچون نم دستو که میتسود پاسمو یکی ری به خنانیا به نخی چه اومیر زکر سا اشیم زکر اسرائیل برو الان میخواسته که مایب زیکوی چه میسوا داده هم خیلی چی داده پدر هم خیلی اینه بردار اینه بردار اینه ترگه پیچه خلفا دا ماست میشه ما شاک چون گفتی گم من یک پاشه جا میزنه سوزن کشه کار میکردگی وقتای اول ماشین ایست در الان یک موج بید خر باشه تا اکی خواهد تو میری بازار یا خالته برنج، یا خالته بودرین، یا خالته کدو، یا خالته سی، یا خالته سوزی، یا خالته بویم جو همه خالته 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 این وجود دفتر فروش داده. کمانش خیلی برم نویستن گرگو. با این اعتبار نویست داده، نویست داده، با دو برم، با پایین برم، با در نویست داده. ما خب نمیتونم این آرد ما چه خیلی برم اینه. نویست. نویستن گرگ پاشا گوسته ده. نویست شده کتا که این گو با تو به پدر کامیش. این رو دین را جنید. با چی گوه خوزیر؟ با اصلا نمیسم من؟ تکیه او سیده شده اتمی تقصیم بودیم و تقصیم بیس اونم دل میتسوات دل میتسوات دل منیا خرشو اتمی پنیم مایی کتر بیشتا کاره اگر دانی که بگه همین میتسوات به تو به توی ادونی گرام خلاص میکنه تی پدرگون بوش دیل پدرگون بوش دیل بایت ما خوزی یک میتسوات کلا میگون میتسوات سیسید رمیتی תרדוגי מצווה קלה, כמו עולה לקיים מצוות, כמה עולה שקלים, כלומר שם אולי מצוות, שישי דולר. אה, איתי סודה, דרגוי. ניסי דרגוי. ספסים יש לו פרישות. ספסים דרגוי. נו זה יבוא, זקרין, נסיין פי הפרצנטות. פרשה. Сейчас сделаешь, да? Да, сейчас. Ты в лестнице есть? У меня есть лестница. Да, пока мы будем урок, хорошо? А, я попозже, я сейчас на улице работаю. А хорошо, дорогой. Зайду сюда. Я здесь пока. Хорошо. Очень нас. Окей, Барух Хашем. Я с Сид Мегоин Трам, а так Сид Долор. Гаон Мивильна, Горови Калуни Ам Израиль. Ани Мурдан Гирон Жудан. Танки, я с Сид Мадиге Поштремето, на Кумиру. رسیده که این من نقص میبینم یکی اون دنیا با اونجا این دکار نمیشدم به تا
он говорит, плачет здесь. Баулам азе тамурат претюд будадот эвшал лакаем митцва сисит улискод лакая нецах. Одами кемягон ситме поше, бегет мегимойне, он может достичь урана ба без проблемы. Поэтому мы не даем значения. Галстук одеваем. Галстук шхрегар нам, а куча бы? Интеллигентно. Интеллигентно. А сисичи, чего не почему? Почему 30 долларов? А? Почему 30 долларов? Я купил по 16 долларов. Нет, я имею в виду шерстяной. А так шерстяной, а так простой. Простой мешок. А что? Простой мешок. Это все больше, а шерстяной она имеет больше, чем самый. Окей. Простой ты выходит, нормально. Поэтому халфы на ринке. Шерстяной раз делать. Давай. Земесто. Земесто, что больше? Каждый день. Может, то уже земесто одно хунагерово. Не говорит он. Он нам мог обрыть чекали меня. Татарин дали. Зачем он сделал? Холемельно. А? Холемельно. Чего ты? Холемельно. Что мы говорим? Брасмели чи? Брасмели чи? Мерим ашева. Браскей? Гитай баран. שחקן מהו מיתן במייבא, מחכה מחפה, מחכה ברם, ביאק זוביס. מיני מה שבא, כי מי חייר הבא? מרפתיקה, חייר אותו. אז תנגיע אולם בלנצוע, אולם מורדנה כעושה מורדנה נסתה. לא. אוקיי. גמרא מריקי, אין לך כל מצווה קלה שכתובה בתורה, שאין מתן שכרם בעולם הזה. ולעולם הבא, אינו יודע כמה מגו אינדוניה במצוות מגו קריאגה מגו חמש מסתגי לכי מגו בו אינדוניה בא נמסתגי נסה וואי במעני טוב נאיבה זה המצוות קרי שכתם תורה מגו גמרה בלכי על האדם אחד שהיה וזהיר במצוות סיד משהו פתגע מול נפתן פספסריו זה מרדק נו שאילה זור בו דוקטר בוז בו דוקטר בוז בדוניה הבא צריך לדוסר בודק, חמש כתיכול אף תחיסטק. יקת לדוסר כקלון. תהיה כי מיוחד מה כתיכול אף תן, צ'וסטק, טנגה. סעמי כמטש. אוחד עם סונה, פולה עם סונה. מביע, מבקיע מבט שגום נפיש, דרוג עם מבוא. וזה לא היה, וקדום קד מיוחד, פיר מיטש, ביו מיטש, סי מיטש מיוחד. ולמד, כתי צילוי מיוחד, כתי נפלוי מיוחד. מגוד, פולו דגי, צ'וסטן טנגה, все тебе разрешает, документ, баран мне хвам, ктилой бы, бромдан боло, люблю чудан. Мардаке айни коркаса на бам, ситаш, ме бьё, я им тпар, смезено я, ситаш мезено. И не, задам бы, усо, ушор мишо, бак, ха, сиси бьё, мэна зэна, я мамхи бру карзим чи, ме хеза пейзу, тара хоуна беру. Чуте, מה ישראל עומדה רם? מה גנוע קרם חוזר? סתמן, אה, עומדה אושר כאן. תגור זה פרפיו שיגור. תוכל איזה שוקרים את אני. אה, מי כולם, אין אדם. עוד מי גיגו אדם כי. אתם פי שזהו. זה נקע יקתם את זה. נגוד שכים ברום הדרימה, דרום דרם את אני, שם עולה בון הדורי. וכי בדרוג בו. ברום דוגע עומד גילון שו. זה היה להיות באו, באיזה מי, בהם אופתן כמו הלוח עם יכולים יכולים בו. קראסה, כמו לא אומרים כי, כאלה שבו ליקר מונדה, גילון שהוא ריבונו שלנו מחיר גופתה. גילון, גילון, אמתרה מורדק. מורדם בה, אבות ברום בה. רבי אלעזר, מוזמן לחיי עולם הבא. וליקר מי, זם בוז, חוזר ריבה, רבי, ריבה, למשאי, רבי הרוב זג. ספרס הוא שחישויים. זה נקי, אגב, הוא חוזר זינדאי מונדה, אגר, או רבי קלום אשר, שהוא כתשוי נסתה את שקרק. דה שנקרה מנה, הוא חוזר גילון שהוא תשובה כ... יג, פתאום, מסווי סיבה, אז אמבוזי, גוי, קראת, המשה, שאתה קבלת את דלנת אורוק עוד מזאת בו יד, נגלו את שאי, לגוי מסווי מיידן מקוני או לעבוד המחרי. אוקיי, בזכות מסווה ברית מילה, מודורי מסווי קלום ברית מילה, ברית מילה דורי בו. הנה עוד סיפור,
אמיתי על שכרה של מצוות קהלה לכאורה היה זה לפני קרוב לחמש מאות שנה בספרד, סמול תקפת גירוש ספרד. במדינה חי רבי יצחק אברבנאל, מגדולי מפרשי התנ״ך, ומי שהיה שר האוצר של מלך ספרד. פרצץ על פש, איטליה, ספרד, איטליה, ספרד, איטליה, שר איטליה, ספניה, ספניה. יקת ישראל בדק, את קלום. דום בא, מתנ״ך בא, און דיל, את אביסיין דיל. לכי און רבותו וצריה. שם רבותו, מיניסטר את דנגי. פיננסי. ביהודי יהודי, ביותו יהודי עוררת קנאה בחצרות של המלך. בשביל ישראל נבוא שהגל, פשוט גאו עשתם. עומדה, אבל יהובה גאו זן פה שבה. כאשר עשרים אחרים הוציאו בפני מלך את דיבתו רעה, וילו אליו כי הוא מועל בכספי המלוכה. זה כי הוא גוף תמוד יהובו לפולבאו הפרוטה, משגבור דודה סודית. תפק חום מוני. שם ומשי, ואיתה גנותם, שעריך רבות את שער המוצר, סירב ובתחילה להאמין, פושע בוורנה אקדמיה קרונגו. לכי עושה, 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 אחיר המובה, אמרו את ג'גנוקטן. ג'גנוקטן אמרו. יום אחד הגיע אחד משרי המלוכה וסיפר למלך כי נודע לו מפיו של שר האוצר על תוכנית חשאית לשבור המצב הכללי של המלאכה. תוכנית זה הייתה יודעה איך ורק למלך. יקת עודם ומגוב כי הוא גוף תפייה גוף פגני של המתה. זה יכול כי ואז הוא מונה, אין עומדו בגופתם פה שרבה. ואיש לא ידע ממנו, לזכך תמה המלך כיצד נודע התוכנית לאותו שר. חושב גרן שתו טועים חיפלה מסוכתי עברי, נשקלם את המתוקה עומד עונה. פושב אוכל סבולדו. הלא סיפר לי כי שר האוצר של המלוכה מעל בהמון המלך והחשף את דבר התכנית הסודות, הסודית. מנגלן כי אינו הוא יקרא בו שגת שחיים סקריטי פושב בו בגבתיו. בעוד שהאמת הייתה כי הגלון של רבי יצחק אברבנאל שהוליך את המכתבים בין המלך לבין השר, הוא זה שחשב את דברי הכתבים הללו לאחר שקיבל כספי שוחד מאותו שר רשע. המלך שמוכן לנודע את מקור חשיבת המכתבים. פושוק דגי, מה נמד עם שחיים חד עומדה רב סודה, קיני וסי, שיני וסי, זעם על השר האוצר והחליט להוציאו לרוג. אחרי שבוליה המובד ג'אנגלית מהמותים יקושם, או שאוהב זירה. אלא שרבי יצחק היה שר מערב במלאכה והמלך לא רצה לעורר תססה אם יוצאו להרוג מקומים. לכן הגה תוכנית זדונית. מחוץ לעיר המלאכה היה בית חרושת ללבינים. שם בער תנור לוהד במשך כל שעות היומה. כי פרושו נחוס כפי שעמוק שנה מוהה. אז מוז'נו נוביל ואז מוז'נו גוב הוא מה הוא בוד? הפי שכולם דור. סונדה הוא שם, שכי גרג, חד נמסתק. אני חתגו בורדה בה, בירמי שערבה עסק, חודמות רבה, פאבליקה עסק, פאבליקה בה. אני מנה, קלוני פאבליקה מתי. אני מנה, יורי, אתה חודלה. דה, דה, זה מיניסטר דנגי. המלך קרא לשער ברז'נב ושלח אותו למצוא לגר תוכפה לאחירי על אותו מפעל הלבנים. הוא פסק זוות סנג מבורן, סנג. המכתב הוא דבר ומתי. המכתב היה חתום, חתום המלך, ורבי יצחק אברבנאל לא ידע מה כתוב בתוכו. אם פוש שעברית, זה הכי חד פשט כרגי, דונש בה. פלום בכרגי. שהוא יסתכל עם אדונה. יש מונדק. כאשר יגיע אלו לנושא מכתב זו, עליו להשליך אותו לאלתר אל כבשן האש. שמי נמסגים אותם, ואז אגר המי עודם בוטו המכתב יורה, גם לא פוסדה, דולי אותה שאותי דון. גם לא פוסדה.
Что это за вагон бросить? Бросить вагон. Не спрашивай, бросить вагон. Ну, есть такие. Кто это письмо тебе принесет, ничего не спрашивай, бросай его в огонь. Поняли, да? Ашер ягия элав носе бихтав зе. Алав лашли готу лантар ал кившан. Бли натед ло колев шару лдабир. Бо не давай ему одно слово сказать. Хам хекетегити ва егерам хамоте. Алав арбеен асар амусар. Яца яхад им агилон шело бишлихуд амелех. Бли надаад бихтав. Промдан арвокти рафтан. Рафтан ки браба. כשהתקרבו על העיר שכל מפעל התקלה המרכבה בקיבוצה של יהודים אינו דרום דן פשי רבקי ג'וטו ששמחו ללוד אל רבי יצחק אברנל נקרא דרכם נדען כי הורו מתרבה הם סיפרו לו כי בעיר נולד תינוק לפני 8 ימים ואבי הבן רוצה למול אותו בזמנו אלא שצ'ן מוהל בכל העיר تنکی ما ترابه سویل هستیم بچه زادگی هست رو دیم روز روز برید میلا یکان کس نیست که همینه برید میلا کنه یه تو اینا چچه خرم بایمی آره بودتا اینه ای زمین لحی رو بیتا شایا موحل بمخه انسا موحل بود خواهی گونه ترسه دون و هی مبکشیم منو لبو لمول که باش اشکی یا کریبا ولیخید רבי יצחק החליט קשות מה לעשות גרם כשהוא חוזר אופתו מפרוגוב אגב מה חוזר ברית מילה אוקנמה מה פשורו אחרי מטר אחד אגב חוזר רבם ברית מילה היה מה בואים איתם שוקר רעד מצווה ברית מילה לאחר שמחשבה תחילה רבי יצחק ללכת עם היהודים ללמוד תקיף כאן צקר עצום ממרומן עבר ברית מילה מאוקנמה תוך שהוא מורה לגלון להמשיך עם המכתב פל בלבנים למצוא אותו לבר המפעל ארוך כשגופקי חי תורו וג'יימן גוף עמי חטא בעמין ומתה אוקיי ואחרי רבי יצחק הלך עם היהודים הללו לקיים מצוות ברית מילה נותר לסודה המצוות לא יקר בדיוק בו אבחות דסטן אבחות בה ומתה קרם שהוא והגיע לשם, ניגש לבעל המפעל וסיפר לו כי הוא מגיע בשלוחות של המלך. אמר לו בעל המפעל, אמור למלך כי ביצעתי את אשר ביקש ממני. אורו עומדם קטנקי, מנה סונדק פה שוקים, אמרו תובה, פייג, חד כאן בדם. ניגש קטנקי, עכשיו הוא גריקי, צ'קי, נמצא את הכיבור, מה בג'ה עורדם הזה? פוליד, אה? אז הוא אמר, ארוך שדוני עולה עוד די, אין הורו ותנגי לא תוגע ברת נגיקים, מה? זה אורדון, שנזנאי שם שום דיולה. רבי יצחק לא הבין בתחילה את כוונת המנהל, המנהל, לפעמים דק מנה שבע, לא פושב הוא הקים מהאמון, חצה של זה חונדם, בג'ו אורדון. ועלו הסביר לו המכתב, היה כתוב, שעליו לשרוף את הנושא מכתב לאלתר. ואכן ברגע שהוא קיבל אבותיו, הוא נטל את האיש שהביא אותו והולך את נקושן. הוסיף המנהל, לפני שהלכתי את העגלון אל האש, הוא החיל לבכות, לומר כי העונש שמגיע, מגיע לו, כיוון שהוא היה זה שחשב מבני שרי המלוכה, אך תקן חליפת המכתבים החשויים בין למלך לבין שר האוצר. נקרא סטנקי, מרדיקה ארוכה, המו ג'אן אנטובדי, אמרו. פסיק בחוריו, חודית דול, בואו מונגשת. ואז הביא רבי יצחוק כיצד בזכות מצוות ברית מילה, ניצל המולך ראש, נהיה אותם ברית מילה, מהדרום דם, עיניי וג'ור דם, שכם מהמולך ראש דם. אתם גם נקרא ששב יצא מצוות מצוות בן מלך, היה המלך מפתח. לראות אותו בין החיים. הוא אומר, אם פושע גרם, תדע, הוא מורדף אותו, הוא עולה לזנגה שם, הוא נרווה. סיפר לו רבי יצחק בעל, מפעל הלבנים, אכן ביצע, הפתקים על אבטם גוף, או הפתקים על בג'ורדם.
אלא שמקום להשליך לכבשן את הרבי יצחק, הוא השליך לכבשן את העגלון. אבל ג'וי, רבי יצחק אבסון, נדורים או לא עם בת שכבסון לי. לא לפני שהלך, התוודע כי הוא זה שחשב את איך למכתב בפני אותו השנה שם, שעליל את הילילה ומרשה, המי עודם רפתו את ג'אנו חזבו בפושו בה, בעולם חלקי, תושה קנדה, רד מרדתי. בסושב על דבר המצא המלך להרוג את השר המפר, בעוד שחיינו של השר המרבד עלה בעיניו אל המונים. הרי לנו שכר מצווה שאין לשאר אותו כלל, אדם עושה מצווה כמו שברוך הוא משלם לו. בלית אומר גם שחיות מזאת, מצווה כרדק, ברית מלובה. נרפת, הגמום משנו חוזר, מה קורן דורם, מה פילון דורם, יגב תמי רפתי בו. אדם לבוי מצווה בויד, ג'ון שחור בומרה. הכל ממוני, כלומר, מניין, מניין, תוקדוש לו לי. דורא, מה קור מרומה. אז מושן חוזר, אגם מדרום יצוי אגב למישהו. לכי חודם מטוב סונדק, ותואה מנה פסנה כרדה. קוראו אותי, אני חושב גם שגמה, היה עודם יגון שווה קרק. שווה קרק, מהגון בבור עולם יעביר 100%. פעדי שמה, בורא עומה. בורא עומה, זאת כי אור ברום סוזי, המה גולכתן. הוא חונה שתהל, בגלל יעבירו. פרחות אומר, כי הוא שר, יש כאן מודק, ברות שם ברוגו. מה נהי ברוגו? מה נהי ברוגו? מה בור דרנק בעולם, נויסי, כי כדאי מה בור, כולם מהווזין דו, מעולם. קראת זה, אומר, בוא לי בום ברום. בוא לי ברום ברומה, בוא לי אנטנה בה. אומר בריטלות, בביום אתם ברם גוף. מה בור מוכרם מה, נהי ברום. קראת זה, אומר, הוא קשתק. הוא מורדן. עולם הבא עומדן. זה, אה, שיקשה. עוד נשום, תנקי אדם אגר. בואו לקונה, זידי אמונה, מה שאוק יש דם? מה בתוגוף? עוד אוהב סונדם, פרחות אף סונדם, ולטרות אף סונדם. בואו יש נגבות שמחאי. בואו נדע. עוד אמב, אברהים בואו מסווה בו היה ג'ון שכולו, נקי נמידה נקיף שום דילה. הר גב עוד אמב, אז מושנה, סוב בואו לא עשתה. בואו נדע, מי אמר, מי חנן?